טוב, האם זה באמת רע? כי אולי אנחנו בטוחים שזה טוב, ושנקבל את זה נראה שאנחנו לא רוצים את זה, או פתאום זה יתחלף לנו מחשבה. יכול להיות שאתה ממש בטוח שאתה רוצה את זה, אתה תגיד, זה טוב, זה טוב, אני רוצה את זה, אז תקבל ותגיד, רגע, אבל אני לא רוצה את זה. יכול להיות. אבל אם זה באמת היה טוב, אז לא יכול להיות שלא תרצה את זה. אבל מה גורם לך בכלל לרצות טוב? אולי הגן עדן הוא טוב, ושתקבל אותו, אתה תרצה אותו, כי אתה רוצה טוב, ואולי פתאום בתוכך, המנגנון שאומר לך, תרצה טוב, יגיד לך, לא, אני לא רוצה יותר טוב, אני רוצה רע עכשיו. אז יהיה לך גם מזה שאתה בגן עדן שטוב לך. יכול להיות מצב שגן עדן הוא טוב, אבל כדי שאתה תהנה מגן עדן, אתה צריך שבתוכך יהיה רצון לרצות טוב. אבל אולי פתאום משהו בתוכך יחליפו לך, יגידו לך, לא, מה עכשיו אתה רוצה רע? יגיד, או, איך דפקו אותי פה בגן עדן, עכשיו אני רוצה להגיע לגיהנום, איפה אני עושה עבירות? יכול להיות. לכן, קודם כל חייבים להבין בוודאות מה זה טוב, מה זה רע, מה זה אמת, מה זה שקר. עכשיו בואו נעצור, אז מה השאלה אני מתבקשת? השאלה היא, מהי אמת? מהי אמת? השאלה נשאלת היא גם, מהו שקר? כי זה אותו דבר. לא משנה, זה ברגע שיהיה לי כאן, אז כל מה שלא זה, זה שקר, זה לא... לא, אני אומר שזו אותה שאלה בעצם. סבבה, כן. כן, עכשיו רגע, עכשיו בואו נחשוב בהיגיון. לפני שאנחנו רצים, מה זה אמת, מה זה שקר? איזו שאלה בסיסית יותר אתה צריך לשאול? האם באמת יש הבדל? לדוגמה, רגע, קודם כל תשימו לב, כשבן אדם שואל מה זה אמת, תודה, כשבן אדם שואל מה זה אמת, מה זה שקר, בתוכך יש דבר... זה לך שנייה. יש שאלה מעניינת שם בעצם. חכה, קודם כל תשימו לב למשהו בסיסי. כשבן אדם שואל מה האמת, מה שקר, אז הוא שהוא מניח שיש אמת ושקר. אבל המניח שיש אמת ושקר זה לא דבר קטן. כי כל החיים שלך מבוססים על זה שאתה מניח שיש אמת ושקר. תמונה. אין בן אדם שיגיד, אני, לא, מבחינתי טוב, אין אמת ושקר. יש פה פיל? לא. אז יש מבחינתך אמת ושקר. אם באמת אצל הבן אדם לא היה אמת ושקר, אז מבחינתו שבא אש, למה אתה בורח? אולי זה לא אש. לא, זה אש. רגע, אולי זה לא אש. לא, זה שקר, זה כן אש. אז יש אצלך אמת ושקר. שלא תחשבו שאני יכול להתחמק ולהגיד, זו, אז אצלי אין אמת ושקר. הכל שקר, הכל אמת. אם הכל שקר, אז למה אתה עושה פעולות? אולי אם אתה תאכל אתה תמות. זאת אומרת, אם אני אוכל אני אמות, זה שקר. אם אני אוכל אני אהיה בריא, ואם אני לא אוכל אני אמות. אז יש אצלך אמת ושקר. רגע, שנייה. אז קודם כל תבינו שאצל הבן אדם ביום יום יש אמת ושקר. כי אם לא היה אצל אמת ושקר, הוא לא היה רוצה שום דבר, הוא לא היה חושב שום דבר, הוא לא היה מבין שום דבר. שבן אדם אומר, אני מבין שזה שולחן ולא כיסא. מה זאת אומרת? אולי זה כיסא? לא, זה לא האמת, זה שולחן. אז כל חוויית המציאות שלך מבוססת על אמת ושקר. זה, הבנו את זה? קודם כל שנדע שבאדם לא יכול לברוח להגיד אין אמת ושקר. עכשיו... מה, מה רגע? כשאתה אומר אמת ושקר, מה זה באמת? זה יכול להיות האש ואין? אז עכשיו השאלה נשאלתי... מה השאלה הנוספת שרצית לשאול? קודם כל, מה היא אמת? אוקיי. שאני אומר את זה עכשיו עוד פעם, מולבש לנו כביכול שאלה אחרת. אוקיי, אבל... קודם כל בוא נתחיל עם זה. לפני השאלה מה היא אמת, יש שאלה יותר בסיסית. כן. כשאתה שואל מה היא אמת, אתה בעצם מניח שיש אמת ושקר, נכון? ושתזכרו, שבאדם לא יכול לברוח ולהגיד אין אמת ושקר, כי כל החיים שלו בחיים מתוך אמת ושקר. עכשיו, אבל כשאתה שואל האם יש אמת ושקר, זה מתוך הנחה של יש אמת ושקר, ולכן דבר ראשון אתה צריך לשאול, האם יש אמת ושקר? או האם יש רק אמת? תסתכלו, האם יש הבדל בין אמת לשקר? כאילו, כי אם אין הבדל בין אמת לשקר, אז אין אמת ואין שקר, נכון? אם אין הבדל בין אמת לשקר, אז אין שאלה מה האמת או... זה למה אני עושה שלדה? רגע, שנייה, אבל איפה פה הבעיה? אז מה בן אדם יגיד? טוב, אני לא אשאל מהי האמת, אני אשאל האם יש הבדל בין אמת לשקר. אבל מה בעצם השאלה האם יש הבדל בין אמת לשקר? זה לשאול, האם באמת יש הבדל בין אמת לשקר, או לא באמת יש הבדל בין אמת לשקר? אז אותם אדם לא יגיד אם זה באמת, אבל מה זה אמת? לא יגיד לנו את האמת. בן אדם, נגיד שהוא יגיד שאני מעביר את השאלה, אני קודם לשאול. תזכרו שיש אמת לשקר. לא, עכשיו בן אדם שואל מהי האמת. אני רוצה לדעת. מהי האמת? זה מתוך הנחה שיש הבדל בין אמת לשקר. אז אני אומר, במקום לשאול מהי האמת, תשאל, האם יש אמת? בפשיטות, אתה שואל מהי האמת? קודם לשאול מהי האמת, תשאל האם יש אמת. שזה בעצם אומר לשאול האם יש שקר. שזה בעצם אומר לשאול האם יש הבדל בין אמת לשקר. לשאול האם יש אמת, זה בעצם לשאול האם יש שקר. אבל הבנו שיש. לא, הבנו שהבן אדם חי בחוויה שיש. חוויה של אמת ושקר. כן, אבל אנחנו שואלים האם מבחינה אובייקטיבית יש אמת ושקר. נכון? האדם חווה שיש אמת ושקר. אבל הוא אומר, רגע, אבל זה באמת ככה?
אבל מה זה אמת? עכשיו, אבל גם השאלה מה זה אמת, אז האם יש אמת? כן, אמת שהיא שורפת. לא, האמת היא שאתה... גם האם יש אמת זה מה היא אמת? תמתין. השאלה היא, זה שהיא שורפת זה חוויה סובייקטיבית שלך. לא. אבל לא בהכרח שהיא משקפת את האמת. אולי היא לא שורפת, נדמה לך שהיא שורפת. אולי אין הבדל בין שורפת ללא שורפת. זה עובדתית שזה שורפת. עובדתית בחוויה שלך. בעובדה של כולם, שאם בן אדם יהיה... עובדתית בחוויה של כולם, אבל זה לא אומר שזה באמת ככה. יכול להיות שאנחנו רובוטים, ששכל שלנו מתוכנת, לחשוב שקרה משהו, והוא לא קרה, גם יכול להיות. יכול להיות, תורתית, בדיונית, יכול להיות, נכון? אולי. אולי כולנו משוגעים. אולי אין הבדל. יפה. עכשיו, אתה אומר, אני רוצה לדעת, אבל באמת... אז מה אמרנו לו? במקום לשאול האם באמת, תשאל מהי האמת? האם יש אמת? אבל כשאתה שואל האם יש אמת, כל שאלה האם יש אמת, זה בעצם... מהי האמת? זה בעצם לשאול האם יש אמת, זה בעצם לשאול... יש אמת. האם באמת יש אמת? לא, נכון, האם יש אמת. אבל זה בעצם האם באמת יש אמת? אבל מה זה באמת? לכן, בכל מקרה, לאיפה מובילה השאלה הזאת? לאיפה זה מוביל? אני מחפש משהו שאני אפילו לא יודע איך מחפש. אז מה אנחנו עושים? מה אמורים לעשות? כן, מה אמורים לעשות? אני מחפש בספר, אני לא יודע באיזה פרק זה כתוב, אבל הדברים האלה כתובים גם בספר. רק שעכשיו... זה, לא. יש, אולי... לא, זה... בתכף תראו את התשובה, ואז תבינו שזה גם כתוב בספר. עכשיו תסתכל, אחרי שאתה מגיע לרמת הודעה יותר גבוהה, אחרי שאתה תגיע לרמת הודעה יותר גבוהה, אתה גם תראה שזה גם היה כתוב בספר, השאלה והתשובה שלך. אבל השאלה שאתה צריך לשאול את עצמך, כשבן אדם מחפש את האמת לגבי משהו מסוים, הוא קודם כל אמור למצוא משהו שהוא יהיה בטוח בו. תעצור. במקום לשאול, תתרכזי גם על אלה. אז מה אתה שואל? אתה שואל מה זה מייצג? תעצור. בן אדם קם בבוקר שואל, האם זה באמת טוב? האם זה באמת רע? האם זה? תשאל את עצמך, במה אני בכלל בטוח? יש משהו שאני בכלל בטוח בו? שאני כבר רץ לה, כאילו, כדי, אני אומר לכם מה פשוט ממני. לי אמרו את אותם שאלות. אמרתי, רגע, תעצור, סטופ. קודם כל, בוא נמצא משהו שאני בכלל בטוח בו. אחר כך מתקדם ממנו, אני שואל אמת. רגע. אבל גם השאלה של בטוח, גם בא יש במשהו מה זה בטוח? בטוח משהו שפירושו שמבחינת החוויה שלי אין לי ספק לגביו. בסדר, אז אתה יכול להגיד שהאמת היא כזאת. כשאני נושמת, זה בטוח מבחינתי. לא, כאילו, מה? כן, אבל בתוך זה כבר זה בדיוק כמו האמת. לא, אתה צודק. האם בכלי השכלי שלך אתה יכול לתפוס משהו שאין ספק לגבי נכונותו? זאת בעצם השאלה. לא. עכשיו, אתה בטוח בזה באופן שאין ספק לגבי נכונותו? לא. אז אל תגיד לא. אז אני מעלה. אתה תגיד את האמת. יש לי משהו. אני לא יודע. יש לי משהו. מה? אבל גם אני לא יודע. תעצור. תעצרו. זה לא נכון. תעצרו. כל דבר שלא תיתן לי. יש לי משהו בלתי נמנע. תעצור. כל דבר שלא תגיד, אתה אומר אותו מתוך השכל שלך. כן. אבל יכול להיות שהשכל שלך לא נכון. לא משנה מה תגיד לי עכשיו. אבל זה בשכל שלך. אולי השכל מטעה אותך. הבנו? מה שבעצם אני בא לומר, שבן אדם שרוצה לחפש את האמת במחאות, הוא קודם כל צריך איכשהו לחפש דבר שקיומו מחויב. מחויב בלתי תלוי בשכל עצמו. אתה צריך למצוא משהו שחייב להיות שהוא ככה, באופן שלא תלוי בזה שאתה חושב שהוא ככה. לא, כל דבר שאני אגיד אותו זה לא יהיה כזה. תקשיב, עכשיו, אם אתה תתבונן בזה עד הסוף, זה עצמו יסדר לך את החיים. כי אם אתה תתבונן בזה עד הסוף, עד הסוף הסוף, אתה תתבונן ואתה תראה, רגע, אבל כל דבר שאני לא אגיד אותו, הוא לא מחויב, אבל אם אתה תתבונן בזה עד הסוף, אתה בעצם... אתה נצא לחזק ההבנה הזאת בעצם? את זאת לחזק. זה בעצם יגרום לכך שכל האמת והשקר של העולם יתמוססו לך. אני אומר כזה דבר, כל מה שאתה צריך זה להגיד את האמת, תצמד לאמת שלך. האמת שלך היא שאתה לא יודע. כל פעם יש לך מחשבה שקופצת ואומרת זה אמת, זה שקר,
תתבונן פנימה, אני לא יודע. אמת שקר, לא יודע. אמת שקר, לא יודע. בסוף, אתה בחוויה שלך תהיה ב... אני לא יודע מה האמת. אז אם אתה לא יודע מה האמת, אם אתה לא יודע... אתה בסוף תגיד, אני לא יודע אם יש אמת. אז אם אתה לא יודע אם יש אמת, אז נגמר לך השאלות. נכון? אם אתה כולך בחוויה שלי... כי אולי כשתיכנס יותר פנימה, אין לי מושג על שום דבר. אז אם אין לך מושג על שום דבר, גם נגמרו כל השאלות. כשאני אומר, כשאני מסתכל מה שאתה אומר, אני מרגיש שמה שאתה אומר בעצם, נתבונן יותר פנימה, זה מה שתשקיע יותר מאמץ, שהחוויה תהיה יותר חזקה. אני כל מה שאני בא להגיד... תן איזה מילה חזקה. אתה אומר שהאמת זה סתם הטעיה. לא. זה לא נכון, לא, לא, לא. זה לא בגלל שהרגילו, זה לא, לא, זה לא הרגילו אותך, זה תודעה שלך הרגילה אותך. זה לא, גם אם היית ביער, היית חושב שיש עץ ויש שמש וזה שונה. זה לא הרגילו אותך אנשים, זה משהו עקרוני בתודעה עצמה שאומר את זה אמת, זה שקר. ההפרדה של האמת והשקר קיימת ברמה של הקיום של התודעה עצמה. הבעיה, זה לא חשוב. מה? לא חשוב. כל מה שבאתי להגיד, אם תסתכל מספיק, זה לא חשוב. מה אני אשמח מה שהוא חשוב? אמת זה לא, אמת השקר זה לא דבר חשוב, כי אתה אומר כאילו, האמת אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא יודע. כל מה שבאתי להגיד, אני מבטל אותך. אם תסתכל פנימה, לתוכך, למקום שלפני הביטחון שלך באמת ובשקר, אתה תגיע למקום של האחד.